היי, מה קורה? אני זאבי. אני מייסד שותף של דיבור טו טקסט, ואנחנו רוצים להראות לכם רגע על מה אנחנו עובדים, ולראות אם אתם מעוניינים אולי להיות משתמשי בטא שלנו. אז במקום פשוט לספר, אני אראה. אנחנו מחפשים משתמשי בטא לאפליקציה שמאפשרת לדבר בעברית ולקבל אנגלית מצוחצחת ומושלמת. אז הנה הדמו. סבבה, אז בגדול מה שזה עושה, זה מאפשר לכל אחד לדבר בעברית, בנינוחות כמו שצריך, וזה פשוט עושה לכם אנגלית, תרגום, פלוס דיקטיישן. כמובן זה עובד בכל מקום, בין אם אתם רוצים רגע לכתוב בסלק. היי, מה קורה? רק מוודא שאת מגיעה לספרינט פלנינג מחר. כמו שאתם רואים, יש גם את האייקון של איפה שאתם מדברים, נורא נוח. וזהו, אנחנו מחפשים אנשים, האפליקציה כרגע במצב טוב, עובדת, מהירה, באמת אנחנו גאים בה, אבל אנחנו מחפשים אנשים שבאמת יעזרו לנו להביא את זה רמה למעלה, יחוו את זה ביום יום ויראו באמת מה ניתן לשפר. יש פה גם קונפיגורציה שאפשר גם נגיד לעשות אנגלית, זאת אומרת שאנשים שרוצים לעשות כלי דיקטיישן מאנגלית לאנגלית, גם אפשרי פה, שומרים את כל התמלולים האחרונים שלכם ברמה לוקלית, זאת אומרת שזה לא מגיע אלינו, וכמובן יש פה פרטיות מלאה. וזהו, זה בגדול האפליקציה. ממש נשמח למי שמוכן רגע להצטרף. שוב, אנחנו מחפשים משתמשי בטא, מאמין שיהיו דברים קצת כואבים בהתחלה, אבל אנשים שיהיו מעוניינים לבנות באמת משהו נורא מגניב איתנו. וזהו, מוזמנים לכתוב לי או לגבי. תודה רבה.